לי קוראים אייל בן חמו, אבא לחמישה ילדים, חקלאי מעל 30 שנה, אבא שלי קצת מהוותיקים, מעל 50 שנה. בשמיטה הקודמת, אבא שלי כבר שנתיים לפני היה מטפטף לי, אותו שמיטה, אנחנו סוגרים. אז אמרתי, שמע, אני לא יכול לעצור, יש לנו התחייבויות, ספקים, איך אני מחזיר להם את הכסף, איך אני משלם להם. אני אחפש אלטרנטיבה אחרת, כל מיני היתרים למיניהם. ובסוף בסוף אבא שכנע אותי, אז אתה יושב עם עצמך עושה, אתה יודע, לפני שאתה הולך לישון ככה, הייתי מערער. אתה אומר, אתה יודע מה, אייל, מה אני בכלל מתלבט? מי ישבור לעולם? שהוא ישבור את העניין של הבנק, של הספקים. אני הולך לשמיטה. אני לא יודע איך עברתי את השמיטה. עם כל המצב, אני לא יודעת איך שילמתי, באמת שאני לא יודע איך שילמתי. היה לי עד לפני בר מצווה. וככה אני עם אשתי ככה מדברים, איך נעשה את זה? אין לי כסף. אני לא מסוגל להוציא עכשיו שקל בשביל, כאילו אני יכול, נלך, ניקח כיבוד קהל, נעשה משהו בבית כנסת, וזהו. קשה שאני לא מסוגל להעניק לילד, כאילו, דבר מינימלי, בר מצווה. ברוך השם, זכיתי להכיר את הרב בנימין מקרן השביעית. הוא בא יום אחד אליי, סיפרתי לו את המצב, הוא אומר לי, טוב, יהיה בסדר, אל תדאג, יהיה בסדר. ואני מבקש ממך באותו יום, תפנה את היום, אתה אבא והבן. ונסענו לכיוון בני ברק. זכינו להיכנס לרב קניבסקי, וזה בשבילי זה זיכרון לעול מעד, לעול מעד, גם לי, גם לבן, לאבא בכלל. וגם, ברוך השם, קיבלנו ברכה מהרב, ובירך את הילד. ואחרי זה משם נסענו לרב, רבי דוד אבו חצירה בנהריה. זה היה יום שאני אקח אותו עד 120. כל המלווים אותנו ומפנקים את הילד, כמו משפחה, אתה יודע, משפחה, לא כמו משפחה. בשמיטה הקרובה, אני אומר את זה בכאב, שאני עוד לא סגור אם אני הולך לשבות. אני מאוד רוצה לשמור שמיטה. השנה האחרונה, שנת הקורונה, הייתה גם כן מאוד, מאוד מטלטלת עבורנו. אנחנו עובדים עם הרבה ספקים, שאנחנו מגדלים להרבה מסעדות. בום, נסגר המדינה, ואנחנו תקועים עם מלא סחורות בשטח, ואין למי למכור. אני סוחב איתי שנה שעברה את שנת קורונה, הגיעה שנת השמיטה, אני יש לי חמישה ילדים בבית, יש משכנתה כמו לכולנו, לא יכול לחיות. אני עכשיו נמצא ממש בדקה 90 להחליט אם כן אני הולך לשבות או לא הולך לשבות. כי אם אני מחליט להמשיך, אז אני צריך להזמין שתילים. אם לא, אז אני עוצר. ואני מפחד באמת, אתה יודע, שחס ושלום, אתה יודע, לא יקחו לי את הבית אפילו. כי אם אני אחייב כסף, לא אחזיר את המשכנתה בזמן. זה עולה לי, זה לא, אני לא אשקר, זה עולה לי. לראות ילד בן 16 הולך לעבוד, כי חסר לו, זה כאילו, ובואים שאבא שלהם נקרא פה, ואבא מוריד קצת דברים. אז לי כואב, תביא, כואב לי שאתה, הבת שלי, הילדים שלו הולכים לעבוד בגיל צעיר. המחשבות עוד לוקחות אותי כמעט כל ערב, כל לילה לפי שאני ארדם, וקורא לי הרבה מצבים שאני מתעורר ככה, סוג של מחנה כזה, והדאגות, והפחדים, והחששות, כי זה מלחיץ, מאוד מלחיץ. לא יודע איך אני עובר את זה, באמת, לא יודע איך אני עובר את זה. רק הוא ייתן פתרון. עוד לא, אני עוד לא יכול להגיד לך את התשובה האמיתית, אני עוד לא יודע. עוד לא יודע. כשאני יודע שיש מי ש... לפני שאני נופל, יחזיק אותי.